עניין של מלחייה בשבת. מלחייה בשבת, יש מלחייה שהמלך מונח, כאילו יש לה כמו קערית, ואתה טובל בתוכה, לא עליה אני מדבר. אני מדבר על מלחייה כזו שיש בה חורים, ויש אפשרות לבזוק את המלח על גבי הסלט, על גבי האוכל. עכשיו, הרבה פעמים המלח, כשיש לחות, במיוחד בקיץ, אנחנו באים עכשיו מהקיץ, אז המלח הופך להיות גבישים, הופך להיות... אז שמים אורז, אבל בוא נאמר שלא שמתי עדיין את האורז, ואני רוצה, לבזוק את המלח, ואני לא מפורר, יש חלק שהוא מפורר, ויש חלק שהוא לא מפורר, אבל לדי זה שאני מכה עליו, אני בורר בין החלק הפירורים הדקים, לבין החלק הגס יותר שיתחבר זה בזה. אז השאלה הנשאלת, האם יש בזה משום בורר? נו? קודם כל, אתה בררת את האוכל לתוך הפסולת, כי אתה רצית את הפתיחות היותר קטנות. דבר שני, זה לאלתר. זה ביד שלך הזה. נו אליהו, אולי תציל את המצב. אבל איזה כלי המיוחד במיוחד. הסברה הכי פשוטה והכי ראשונית שהייתה צריכה לעלות לנו בראש אחרי שלמדנו הלכות בורר, אדמור הזקן כותב בסימן שי"ט בסעיף ו' שכשיש לי חתיכות גדולות וקטנות של אותו מין, אין בזה בורר, משום שאין שם פסולת בעצם. אני מדבר על זה מפני שיש מי, ואני לא אגיד שמות, מי שירצה יקבל את השמות אחרי השיעור, יש מי כמו שאומרים, מהאלה שאנחנו מחשיבים אותם, לא, שרצה לומר שיש עם זה בעיה. תשמעו מה הוא אומר, תגידו לי אם אתם מבינים או אם יש לכם איזושהי השגות. הוא רצה להגיד, אם יש לי למשל חסה מאופשת וחסה טריה, זה אותו מין, מותר לי לברור זה מזה? אסור. אם יש לי למשל, דוגמה נוספת שאומר, יש לי חתיכות דגים מאותו המין, חלק מהם נקדחו בשעת האכילה, חלק מחתיכות הדגים נקדחו בשעת הבישול, כן, וחלק מהם לא נקדחו, זה לאו דווקא שזה נשרף לחלוטין, אבל זה קצת, זה פחות טעים לאכילה, זה לא, זה לא מלוח מדי, כן. אז האם בתוך אותו מין של דגים, שחלק נקדח וחלק לא, יש בורר? יש בורר. אז הוא אומר ככה, תגיד לי, אתה רוצה שיפול לך על הסלט חתיכות גדולות של מלח? אתה לא רוצה, אתה רוצה רק את המלח הדק, אם ייפול חתיכה גדולה זה יהיה מלוח, זה לא יהיה טעים. אז סימן שהחתיכות הגדולות בשבילך הן כמו שאומרים קדוחות, לא טובות. אז כיוון שכך, אסור לבזוק עם מלחייה שיש בה גבישים, משום שזה נקרא בורר בכלי. זה מה שהוא כתב. יש, אתם מסכימים, אתם מבינים, אתם, הכל בסדר? לא דומה. תראה, המסקנה בסוף, אם אתם מקבלים את זה, המסקנה תהיה שזה אסור לכם. אז אתם צריכים משהו לעשות, להציל את המצב, אה? זה לא דומה. לא, אבל סתם להגיד בלי נימוק לא שווה, צריך להסביר. זה לא נקדח, כי זה גודל אחר, אבל זה לא שהוא... יפה. זה שנקדח, זה משהו אחר. יפה. כשאנחנו מדברים על עלים שנתאפשו, זה משהו אחר. כשאנחנו מדברים על חתיכה שנקדחה, אז היא הפכה להיות משהו אחר. אבל המלח, אני בעצם מעוניין במלח, רק שאני רוצה אותו במינון המתאים. זה כל העניין, רוצה אותו במינון, למה שאני אסור את זה? ולכן הלכה למעשה לעניות דעתי, דבריו אינם להלכה, שמירת שבת כהלכתה פוסק להלכה שאין עם זה שום בעיה, וככה אני חושב שצריך להורות הלכה למעשה שאין עם זה בעיה. אפשר לבזוק את המלח בצורה כזו. זה מעניין, יש אפילו מישהו, שוב אני בלי שמות, שכתב ספר ויש לו פנים ויש לו קיצור בסוף. בפנים הוא כותב את השמירת שבת כהלכתו בלשונו, בסיכום בסוף הוא כותב את מה שההוא הראשון שאמרתי לכם. פלא פלאות. חזר בו. חזר בו. תשבי יצרץ קצויות בבעיות.
זה, הוא לא שם לב, כשהוא למד פה, ראה את השמירת שבת כלכתה, למד פה, רואה משהו אחר. טוב.